ערב טוב, שיהיה שירות בן השם לרפואה ולהצלחה של אלעזר בן ישורון, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו להקים בית נאמן בישראל. אנחנו נמצאים בערב יום העצמאות. אי אפשר לא לדבר כמה מילים על, על היום הזה. ודווקא עם כל הקושי שיש לנו השנה, בהחלט כדאי לדבר על הצדדים הטובים, ברוך השם, שיש לנו בעצם העובדה שאנחנו נמצאים פה בארץ שלנו. ראיתי, יצא דוח של מספר היהודים שיש בעולם, מספר היהודים שיש פה בארץ ישראל, ומסתבר שהיום יש בארץ ישראל 45% מכלל יהדות העולם נמצא פה. ובאמת זה אומר שאנחנו ממש ממש קרובים למושג של רוב ישראל בארצו. קצת נסתכל מסביב, בעיקר פה בירושלים, את ההתפתחות האדירה שקורית פה, השתבח שמו, היום מרכז התורה העולמי נמצא באמת בירושלים, בארץ ישראל, ואנחנו נגיע בעזרת השם לרוב ישראל בארצו, זה כבר בוודאי זמן הגאולה. אנחנו יודעים שאנחנו קרובים מאוד מאוד לגאולה, ומה שקורה מסביב, אלו הם סימנים של של ההתחלה של כל הדברים האלה, ואנחנו יודעים שצריך להיות במהלך גילוי משיח, 40 שנה עולם כמנהגו נוהג, ואז מתחיל העניין של תחיית המתים. הנושא של תחיית המתים הוא נושא מרתק בפני עצמו. מצאו לא מזמן ביריחו קד עם, שהיו שם תמרים, תמרים מלפני 5,000 שנה. חוץ מהגרעינים, לא נשאר כמובן שום דבר, וגם זה שהגרעינים השתמרו זה פלא גדול מאוד. אבל הצליחו לשים את הגרעינים האלה, להנביט אותם, ויצאו מזה עצים. ומהעצים האלה לא מזמן כבר אכלו גם כן תמרים. זאת אומרת, ממש רואים תחיית המתים, שלוקחים גרעין, אחרי 5,000 שנה, מצליחים לגדל ממנו עץ שייתן פירות. כל שכן, ה-DNA של האדם, קראתי במחקרים שיש לו עמידות 100,000 שנה למולקולה הזו. זאת אומרת שבוודאי שעם עצם לוז שיש בה את כל ה-DNA של האדם, בוודאי ניתן להצמיח אדם מחדש. באמת היום נדבר על העניין הזה של תחיית המתים, נושא, כמו שאמרתי, מרתק, וכשהתחלתי לחקור את הנושא, התפלאתי לראות שיש לא רק תחיית מתים אחת, אלא שני תחיות מתים, כמו שתכף אנחנו נדבר. והזוהר הקדוש, בעיקר בחלק א', בספר בראשית, מעריך מאוד בדברים האלה, בענייני התחייה. יש בזוהר ספר שנקרא מדרש הנעלם, ושם מביא הזוהר את העניין שיקרה ממש לפני סוף האלף השישי. אנחנו נמצאים בתשפ"ד, אלפים תשפ"ד, זאת אומרת, ממש אנחנו נכנסים עוד מעט לאלף השביעי, כמו שאומר פה הזוהר הקדוש, שיש 6,000 שנה אבי אלמה ואחד חרוב. אפשר לראות את זה מהפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, 7 תיבות, שבתיבות האלה השש מרמזים על 6,000 שנה אבי אלמה, והאחרון על מה שנקרא חד חרוב, שאלו באמת הם ימות המשיח ותחיית המתים, ואלף שלם של תיקון וזיקוך. אמר רבי יוחנן, המתים שבארץ ישראל הם חיים תחילה. זאת אומרת, זה לא רק כדאי לחיות בארץ ישראל, כדאי גם כן למות בארץ ישראל. אז זו הקדוש מפליג ואומר בצורה חריפה, על אלה שחיים בחוץ לארץ ובאים למות בארץ ישראל, שואל הזוהר, מה, זה בית כברות פה של העולם? והוא באמת מדבר בצורה קשה על אותם אלה שעושים ככה. אבל מי שחי בארץ ישראל ונקבר בארץ ישראל, זה זכות גדולה מאוד. אמר רבי יוחנן, המתים שבארץ ישראל הם אלה שחיים תחילה. כל היתר יצטרכו לבוא בגלגול מחילות ולקבל את הנשמה שלהם פה בארץ. הדאו דכתיב, יחיו מתיך, והפסוק ממשיך, נבלתי יקומון.
מי זה נבל עתיר? קומון מדבר על אלה שבחוץ לארץ, הקיצו ואנו שוכני אפר, אלו המתים במדבר, דהיינו דור המדבר, שהם שוכנים ושנים באפר ולא שלט בהם ריקבון, והם יקיצו גם כן בזמן תחיית המתים. ואמר רבי יוחנן, למה מת משה בחוץ לארץ? להראות לכל באי עולם שכשם שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיות למשה, כך עתיד להחיות לדורו שהם קיבלו את התורה. ועליהם נאמר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. זאת אומרת, במילים אחרות, הזוהר פה מדבר על העניין של תחיית המתים, על הסדר שיש ארץ ישראל, מתי מדבר וחוץ לארץ. דבר אחר, הקיצו וראינו שוכני אפר, אלו הם האבות, שהם שוכנים וישנים במערת המכפלה, והם יקוצו תחילה בתחיית המתים. כאן יש גם צריך להבין שיש סדר בתחיית המתים, כאשר היותר מתוקנים קמים בתחילה, ולאט לאט עם ה-210 שנה של תחיית המתים, מגיעים בסופו של דבר לאלה שהם פחות ראויים, אבל בסופו של דבר, כי לא יידח ממנו נידח. והמתים בחוץ לארץ ייבנה גופם בעודם בחוץ לארץ ומתגלגלים תחת הארץ עד ארץ ישראל, ושם יקבלו את נשמתם. זאת אומרת, הנשמה מקבלים אותה רק פה בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ. וזה שאומר הכתוב הנביא, לכן ינבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם והעליתי אתכם מקברותיכם עמי והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. זאת אומרת, אדמת ישראל, פה, רק באדמת ישראל, יקבלו נשמות. זאת אומרת, יקומו בחוץ לארץ עם הגופים, ויגיעו לארץ ישראל, ורק כאן יקבלו את נשמתם. מה כתוב אחרי זה? נתתי רוחי בכם וחייתם. זאת אומרת, הרוח, הנשמה, מקבלים אותה פה בארץ ישראל. עוד אומר הזוהר, רבי פנחס אמר, הנשמה נטלה מכיסא הכבוד שהוא הראש, כמו שכתוב, ראשך עלייך ככרמל, ודלת ראשך כארגמן. זוהי הנשמה. הנשמה היא נקראת דלת הראש, שהיא תלויה בכיסא הכבוד. הוא ממשיך ואומר, מלך אסור ברעתים, זה הגוף. מה זה אסור ברעתים? הוא אסור בקברים. דיינו, בסופו של דבר, כל אחד שמת בה במקום שלו, בדרך כלל, נשאר שמה, אסור באותו מקום. וזהו הגוף, והוא נקרא שרה. זאת אומרת, הזוהר שם מרחיב ואומר שכל מקום שכתוב אברהם מדבר על הנשמה, וכל מקום שכתוב שרה, זהו הגוף. והיחסים שבין שרה לאברהם, זה בעצם היחסים שבין הגוף ובין הנשמה. והקדוש ברוך הוא פוקדה למועד אשר דיבר אליה, וזה מה שכתוב, והשם פקד את שרה כאשר אמר, הזוהר מדבר על זה, שבעצם השם פקד את שרה, זאת אומרת, השם יפקוד את הגוף לזמן של תחיית המתים, לזמן הידוע, שבו הוא יפקוד את האנשים, בתחילת הצדיקים, ולאט לאט את אלה שפחות. אמר רבי פנחס, עתיד הקדוש ברוך הוא ליפות לגוף של הצדיקים לעתיד לבוא, כיופי של אדם הראשון שנכנס לגן עדן, שנאמר, ונכחה אדוני תמיד והשביע בצחצחות נפשך, ועצמותיך יחליץ והיית כגן רווה. ספרי על עניין של התחייה והפטירה וכל מה שקורה, לבשת בו. כשתיכנס לגוף לעתיד לבוא, באותו האור ממש תיכנס, דיינו תהיה מלובשת באותו מלבוש העליון, מה שאנחנו קוראים כותנות אור באלף, ואזי הגוף יאיר כזוהר רקיע. זאת אומרת, אחרי התחייה, כמובן, האדם הרבה יותר מזוכח, הרבה יותר עם הניסיון של ה-6,000 שנה ועלמה, ומבין את תכליתו בעולם, ולכן הכל בחינה של זיכוך גדול מאוד. אדם עוד הכתיב, המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע. אלה שיקומו בתחילת המתים, יהיה להם זוהר מאוד מאוד גדול. למה? כי בני אדם ישיגו דעה שלמה, הם יודעים מה היה ההתחלה, הם יודעים מה הסוף. אנחנו כולנו פה בכל הדורות, מאז בריאת האדם הראשון ועד עכשיו, נמצאים באמצע הסרט. לא, יש כל מיני רעיונות ועניינים מה יהיה, אבל איך אומרים, בסופו של דבר,
אף אחד לא יודע בדיוק מה יקרה, ולפחות בהרגשה ובתובנה ובלוגיקה, ולכן כאשר האדם נמצא במצב כזה, הוא פחות בשלמות לעומת אדם שהיה. תחשבו עכשיו, מחזירים אתכם לתקופה שהייתם, אני יודע מה, בני 20, בני 30, עם השכל של היום, נאמר שאתה היום בן 60, 50, ומחזירים אותך אחורה, ואומר, אוקיי, בוא תחיה את החיים מחדש. בוודאי שאתם, יש לכם ניסיון של כל החיים שלכם, ואתם תעשו שם דברים שתשתדלו לא לטעות באותם טעויות שטעיתם בעבר שלכם. תחשבו עכשיו על סוף הימים, יש לאדם את הניסיון של 6,000 שנה, של ידע שהצטבר ושיודעים מה קרה, ויודעים בעצם את כל המהלך, אז בוודאי שבאותו זמן האדם זוהר, מאיר, וכיוצא בזה, בעל דעת שלמה, שנאמר, תמלא הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים, כמו שהמים מכסים את המיקום של הים, ככה יהיה דעה שתכסה את כל מהותו של האדם. שואל הזוהר, מנהלנה, מאיפה אנחנו יודעים את הדבר הזה? ממה שכתוב, ונכחה השם תמיד והשביע בצחצחות נפשך, דיינו, עכשיו יש פה מה שנקרא נחייה, הקדוש ברוך הוא בעצם גם נוכח וגם מנחה את האדם. כאשר האדם נמצא פה בעולם הזה, בדורות האלה, יש גם כן מה שנקרא, מי שרוצה לחתור חוטא, יש בחירה חופשית, יש האדם כאשר רוצה לחתור, גם כן פותחים לו את הדלת, אבל לעתיד לבוא, זה יהיה הכל בהנחיה של הקדוש ברוך הוא, וזה נקרא אור של מעלה, ועצמותיך יחליץ, זה בעצם אומר הזוהר הקדוש, פקידת הגוף, והיית כגן רווה, וכמוצא מים אשר לא יחזו, בין הנשמה לבין הגוף. וזהו דעת הבורא יתברך, ואזי ידעו הבריות, שהנשמה שנכנסה בהם, שנשמת החיים, נשמת התענוגים, שהיא קיבלה התענוגים מלמעלה, ומעדנת לגוף, והכל תמאים בה ואומרים, מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים. איך לא קלטנו, איך לא הבנו את הדברים האלה לפני כן. זוהי הנשמה לעתיד אבו. אמר רבי יהודה, בואו ראה שכך הוא. דכתיב, מלך אסור ברעתים, וכתוב אחרי זה, מה יפית ומה נעמת. אמר רבי יהודה, באותו זמן, עתיד הקדוש ברוך הוא לשמח את עולמו, ולשמוח בבריאותיו שנאמר, ישמח השם במעשיו, ואזי יש שחוק בעולם. חלק מהדברים אומרים הפרשים למה יש שחוק בעולם. נגיד עכשיו, אדם קם מתחילת המתים, גם הילדים שלו קמים, גם האבא שלו קם, גם הסבא שלו קם, גם הסבא רבא שלו קם. נאמר שהסבא רבא נפטר בגיל 50, והסבא נפטר בגיל 60. והאבא נפטר בגיל 70, והבן נפטר בגיל 80. הוא מסתכל עכשיו על השושלת שלו, רואה את אבא שלו יותר צעיר ממנו, רואה את הסבא שלו עוד יותר צעיר ממנו, את הסבא רבא שלו עוד יותר צעיר ממנו, זה יעשה צחוק. כי כשהם היו בעולם, אז הגדול הסתכל על הקטן, באיזשהו זלזול, באיזשהו קטן, עדיין לא הגיע ליכולת שלו, אבל בתחילת המתים, לרגע, זה מתהפך הדבר הזה, ולכן יהיה הרבה צחוק בעולם, וזה מה שכתוב על שרה עמנו, צחוק עשה לי אלוהים, שאז עתידים בני אדם לומר שירה, שיהיה צחוק, כאילו, כמו שהסברנו את הסיבה. רבי אבא אמר, היום שישמח הקדוש ברוך הוא עם בריאותיו, אומר ככה, לא הייתה שמחה כמותה מיום שנברא העולם. למה? כי היום כל שמחה היא מעולה באיזה סוג של אבל, תוגה. מדוע? מכיוון ששום דבר בעולם הזה הוא לא נשאר סטטי, קיים לנצח. כל תינוק שנולד, אפשר לדעת גם כשבסופו של דבר שהוא ימות. אחרי 80 שנה, 90 שנה, 100 שנה, אבל בסופו של דבר אף אחד לא נשאר פה לנצח. לכן כל ילד שנולד זה שמחה גדולה, אבל מצד שני יש בזה גם תוגה. אבל כשיש תחיית המתים, יש שמחה מאוד גדולה, כי יודעים שבעצם יש פה קיום. ולכן אין פה כבר גם ערבוב של עצב. לכן נשמח הקדוש ברוך הוא עם בריאותיו, ולא הייתה שמחה כזו
מיום שנברא עולם. בצדיקים הנשארים בירושלים לא ישוב עוד לאפרם, דכתיב, והיה נשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. נותר בציון בירושלים דווקא. תכף נראה שבמקום אחר, גם אלה שקמים בתחילת המתים צריכים למות עוד פעם, ותכף נסביר גם כן למה. אמר רבי אחא, סליחה, אם כן מעטים מהם אלו שישארו בציון וירושלים, אלא כל אלה שישארו בארץ הקדושה, הדין שלהם כאילו נשארו בירושלים לכל דבר. מלמד שכל ארץ ישראל בכלל ירושלים, ולכן גם כתוב שעתידה ירושלים להתפשט על כל ארץ ישראל כולה, וארץ ישראל תתפשט על כל העולם כולו. לכן, יוצא פה שהוא אומר, אלה שישרים בכל ארץ ישראל, דינם כדין ירושלים, משמע דכתיב, וכי תבואו אל הארץ, שם מדובר על פירות, נטע רבעי, שהוא פרי קודש הילולים, שפירושו שפירות אלו מארץ ישראל, עולים לירושלים לשבח ולהלל, והכל בכלל, זאת אומרת, הכל בכלל ירושלים, כי כל הפירות שבכל ארץ ישראל, בסופו של דבר עולים לירושלים, ככה באמת כל בני אדם שיקומו בתחיית המתים ויהיו בארץ ישראל, יהיו כאילו הם תושבי ירושלים. ממשיך הזוהר ואומר, אמר רבי יצחק, מה זה שכתוב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים. אגב, היום אתה יכול ללכת לירושלים, יש בירושלים, ברוך השם, בתי אבות, אתה רואה זקנים הולכים בירושלים, אם היית חושב על זה לפני 100-200 שנה, זה לא בכלל דבר ברור. למה? כי קודם כל היה קשה מאוד לחיות בארץ ישראל. היו הרבה מחלות, הרבה מגפות, אנשים מתו צעירים. וחוץ מזה, לא היה פה כמעט אנשים. ב-1870, התייר המפורסם, הסופר, מרק טוויין, עושה תיאור בירושלים, בישראל, סליחה, והוא הולך בשיירה מאזור הצפון, מאזור קבר רבי שמעון בר יוחאי, לירושלים, מסע של כמה ימים חמורים, והוא כותב בספר שלו, ולא ראיתי בריאה בכל הארץ. זאת אומרת, לא ציפור, לא כלב, ובוודאי לא בני אדם. ככה הארץ הייתה שוממה כנבואת משה רבנו בתורה, ושממו עליה אויביכם, דהיינו, כאשר אתם תצאו מארץ ישראל לגלות, אף אחד לא יוכל להקים פה שום ישות מדינית, כן? לא היה פה. מאז שארץ ישראל חרבה בחורבן בית המקדש השני, אף אחד לא יצליח לעשות פה שום ישות מדינית, כן? הפלסטינאים שטוענים שהם היו פה, איזה היו פה? תראו לי דגל שלהם, תראו לי מי היה שר החוץ שלהם, מי היה ראש הממשלה שלהם. לא היה ולא נברא. הם כאלה שבאו מכל סביבות ארץ ישראל, מירדן, מסוריה, ממצרים, הם יודעים את זה בעצמם, כל המשפחות שם יודעים איפה המקור שלהם, וגם לא מתחתנים כמעט ביניהם, והם באו לפה בעקבות העובדה שארץ ישראל התחילה לפרוח בגלל התיישבות היהודים. לא שלא היו פה כמה פלחים פה ושם, אבל זה לא אותם אלה שבעצם היו פה לאורך כל הזמן. באו והלכו, לא היה פה שום יישוב קבוע בארץ ישראל, היה כמה אנשים, בעזה היו כמה אנשים, היה בחברון, היה בצפון קצת, אבל כל האנשים האלה זה בעצם לא אנשים מקומיים, אלא אנשים שבאו למסחר, לעבודה, פה ונשארו פה בארץ. אבל משהו מדיני קבוע בוודאי שלא היה פה. כמו שהתורה ניבטה, ושממו עליה אויביכם. אז אם כן, איש משענתו בידו בירושלים, אומר הנביא, ומה הכוונה איש משענתו בידו? בשמה הנביא צריך לדייק שלכל אחד או לחלק מהאנשים יש איזה משענת ביד. אמר רבי יצחק, עתידים הצדיקים לעתיד לבוא להחיות מתים כאלישע הנביא. ישנו סיפור בתנך שהשונמית, הבן שלה נפטר והיא רצה אל אלישע וסיפה לו שהבן נפטר ונמצא בבית. אלישע היה מבוגר אז, אמר לגחזי, הנער שלו, תשמע, קח את המטה שלי, לך בדרך, אל תסתכל על אף אחד, ותגיע לבית שלה, עלה לה ליד גג,
ושים את המטה הזה, את המשענת הזו, על הילד, והוא יתעורר, תחיית המתים. אלישע, נביא, נחזי מכיר את היכולות שלו, והוא מתפלא בדרך ואומר, אני חייב להבין, מה, המטה הזה, המשענת הזו, יוכל להחיות מתים? ואז הוא רואה שם איזה פגר של כלב, הוא שם את המשענת על הפגר של הכלב, והכלב הזה קם לתחייה. אבל פעל לו הנס, אבל בזבז את הנס, שהגיע כבר לבית של השולמית ושם את המשענת על הילד, הילד לא זז. לכן הגיע אלישע ועשה מה שעשה שם, והחיה את הילד. הכתיב, וכך משענתי בידיך ולך. הוכתיב, ושמת משענתי על פני הנער. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר שעתידים לעשו הצדיקים לעתיד לבוא, אתה רוצה עכשיו לעשות? ככה זה בעצם יהיה לעתיד לבוא, שהצדיקים בירושלים, הם יעזרו למלאך גבריאל להחיות מתים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אז מה, תעשה את זה עכשיו? מה כתוב? וישם את המשענת על פני הנער, ואין קול ואין עונה ואין קשב. והצדיקים לעתיד לבוא, יעלה בידם ההבטחה הזו, והם יוכלו לחיות מתים במשענתם, כמו שכתוב, ואיש משענתו בידו, לשם מה צריכים שיהיה בירושלים שכנים, ואיש משענתו בידו, כדי להחיות בהם את המתים. איזה מתים יחיו? אותם גרים שנתגיירו מאומות העולם. מפני שלא נתגיירו קודם ביאת הגואל, אז לא יקרב אותם המשיח, יתביישו במעשים שלהם, יעשו תשובה, וימותו, ואחרי זה הצדיקים שבירושלים יחיו אותם, כי לא קלו רחמיו על כל היצור, והם בכלל עבדה יאכלו ואתם תרעבו. ככה אומר לנו הזוהר הקדוש, הפלא ופלא, על הדבר הזה. אם כן, אז כתוב, כי הנער בן 100 שנה ימות, והחוטא בין 100 שנה יקולל. שהם לא יחיו לעולם כמו הצדיקים, אלא יחיו 100 שנה, ואחר כך ימותו והצדיקים יחזרו ויחיו אותם. אמר רבי יצחק, סוף הכתוב מוכיח שכתוב, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, פירוש, המילה מרוב ימים, פירוש להחיות את אלה שמתו מרוב ימים. זאת אומרת, אז בסופו של דבר, אם כן, לפי הדברים שכתוב כאן אומרים מפרשים, הם יחיו את אותם גרים שהתגיירו אחרי ביאת המשיח כדי להצטרף לעם ישראל, וגם יש כאלה שצריכים דחייה באלו שהדין שלהם שלא יקומו, כגון מלווה בריבית וכיוצא בזה, ואם היה דבוק עם הצדיק באהבה אמיתית, אף על פי שהוא היה מלווה בריבית ולא ראוי לתחיית המתים, יהיה פה נס והצדיק יוכל להקים אותו. אז בתוך הדברים האלה צריכים להבין שיש שני דחיות. למה? הדחייה הראשונה זה אחרי שאדם נפטר, הגוף שלו מתבלה בקבר, ונשאר לו מה שנקרא עצם לוז. מהעצם לוז הזה, זה חתיכת עצם קטנה, כגודל שעורה, שמה שאתה תעשה לה, אתה לא יכול לשבור אותה. היא חזקה מאוד, עוצמתית מאוד, ומזה בסופו של דבר יקומו אנשים מתחילת המתים. שם בתוך העצם הזה, יש את התמצית של כל חושי האדם וכל ה-DNA שלו. ואם כן, יוצא פה על פי הדברים האלה, שאלה שיקומו מתחילת המתים, יקומו מעצם הלוז. אבל עצם הלוז עדיין שייכת לענייני העולם הזה. כן, למרות שזה חומר מיוחד, חומר בלתי שביר, בלתי נטיץ, בלתי שריף, עם כל זאת, זה שייך לעולם הזה. ולכן, כמו שאנחנו עומדים להיכנס לאלף השביעי, ולאלף השביעי צריך זיכוך גדול שלא יישאר כלום מהששת אלפים שנה ועלמה. לכן, התחייה הראשונה זה קיים עצם הלוז. בתחייה השנייה צריכים לקום אפילו בלי עצם הלוז, ברמה מזוכחת כל כך שהגשמיות תתאים למה שנקרא האלף השביעי. ככה אומר הזוהר הקדוש, אומר, גם אחרי התחייה הראשונה, עדיין ימותו אלו שהוחיו לפני שיכנסו לאלף השביעי. האלף השביעי
נגיד אם עכשיו תתחיל תחיית המתים בזמן הקרוב, עדיין יהיה הרבה זמן עד האלף השביעי. והצטרכו, לפני שחסים האלף השביעי, הצטרכו למות ולחיות עוד פעם ולהיכנס לאלף השביעי, גם כן בלי עצם הלוז, מזוכחים ברמה הגבוהה ביותר. אז הוא אומר, והטל תחייה שיפול על עצם הלוז, הוא ייצור את הגוף החדש בתחייה הראשונה, אבל והיות ועצם הלוז שייכת לגשמיות של העולם הזה, שייכת לגשמיות של 6,000 שנה ועלמה, הגשמיות הזו לא מתאימה לזכות, לנקיות של האלף השביעי, במיוחד שאחר כך צריך להיות גם כן אלף שמיני ואלף תשיעי ואלף עשירי, שכל אחד מהם יותר זך ונקי מקודמו, ואחרי אלף העשירי, אנחנו כבר לא יודעים לדבר גם כן על אלף שמיני, תשיעי ועשירי, היחידי שדיבר עליו זה הרמח"ל, ויותר מזה כמעט אין דיבורים על הדבר הזה. אז אם כן, יוצא פה בתוך הדבר הזה, שהזוהר הקדוש אומר, באותו מדרש נעלם, בפרשת וירא, קט"ז, אומר, פתח רבי יהודה ואמר, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם. כמו שאמרנו כל הזמן, אברהם זה הנשמה, ושרה היא הגוף. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם, דהיינו מנסה את הנשמה. והיא אומרת, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת. צריך להסתכל, אומר הזוהר. מה צריך ללמוד בפרשה הזו, ואיך מתקשר בין עקדת יצחק, שגם יצחק נמשל הנשמה, אבל הוא נקשב לנשמה אחרי התחייה, לעניין תחיית המתים. אז בואו רק נסדר את הסדר. הזוהר אומר, התורה כתובה כמשל. במשל הזה יש נמשל. כל מה שכתוב על אברהם ושרה, זה מדובר על הגוף והנשמה פה בעולם הזה לפני התחייה. יצחק, כמו שאמרנו אז עם מלא שחוק פינו, יצחק זה הנשמה אחרי התחייה, ורבקה זה הגוף החדש שקם בתחיית המתים. אז אומר הזוהר, משל לאומן, שמוציא את הכסף, כסף, אבל אפרות כסף, מתוך הארץ. מה הוא עושה? בתחילה מכניס אותו באש חזקה עד שיוצאת ממנו כל זוהמת הארץ, ואז נשאר כסף לבדו. אבל עדיין זה לא כסף נקי, צריך לזכך עוד יותר. אחר כך מה הוא עושה? מכניס את הכסף עוד פעם כמתחילה לאש, מוציא מן את השיגים, כמו שכתוב, הגו שיגים מכסף, ואז זה כסף נקי בלא שום תערובת שיגים. אומר, מה נמשל כאן? הקדוש ברוך הוא מכניס את הגוף של האדם אחרי שהוא מת מתחת הקרקע, כן? עד שנרכב כולו, יוצא ממנו כל הזוהמה. ואז בעצם נשאר רק מלוא כף רקב, זה בחינת עצם הלוב, שממנו ייבנה הגוף בתחילת המתים. אבל עדיין הגוף הזה אינו שלם ונקי, למה? רוצה לומר שאחר ביאת המשיח הקומו המתים מהקברים שלהם, יזדכך החומר שלהם קצת, ועל זה הזמן אמרו חז"ל, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. כי אז יהיו אוכלים ושותים ופרים ורבים בקדושה ובטהרה. אבל עדיין אוכלים ושותים פרים ורבים. ואחרי היום ההוא, היום הגדול, יום הדין הגדול והנורא, שיהיה בערב שבת של האלף השביעי, שאולם הבא, שבו אין אכילה ושתייה, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, וצריך זיכוך אחר באופן שיתעלה הגוף למדרגת הנפש ויהיה רוחני ממש כמוהו, איך להגיע לדרגות האלה. מה שכתוב, והיה יום אחד, הוא יוודא לאדוני, לא יום, ולא לילה. ביום שבת בראשית שימשו המאורות בלילה, כמו ביום. לכן לא נאמר בו, ויהי ערב ויהי בוקר. כן יהיה לעולם הבא. שלא יוכר בעולם הבא בין יום ללילה, וזהו לא יום ולא לילה. עכשיו, לפני שהדבר הזה יקרה, לפני יום הדין הגדול הזה,
אומר הזוהר, הסתתרו כל בני אדם במחילות אפר כבתחילה, כמו שהיו הגופים המתים תמונים באפר, מפני הפחד הקדוש של הקדוש ברוך הוא. שכל נהיה לא. ובאו במערות צורים, במחילות אפר, מפני פחד השם ומהדר גאונו. ושם תצא נשמתם. לפי שעה, כמו שאמרנו, אחרי מיטה ראשונה צריך מיטה שנייה, דהיינו שלא יהיה גוף עם שום דבר גשמי בתוכו. ועל ידי זה יתעכל אותו כף רכב שישר מגוף הראשון, זאת אומרת, יתעכל העצם הלוז, וישאר הגוף שיבנה שם מחדש, שאורו מאיר כאור השמש וכזוהר הקיע, כי נכתיב, והמשכילים יזהירו כזוהר הקיע. ואז יהיה הגוף נקי, כמו שדיברנו במשל של הכסף, שלם, בלי תערובת אחרת של זוהמה. הגוף יזדקח, הוא יהיה ברמה של נפש, והנפש תהיה בדרגה של רוח, והרוח בדרגה של נשמה, והנשמה בדרגה של נשמה לנשמה, וכן הלאה. וכמו שאמר רבי יעקב, גוף שהוא מאיר, יוריד הקדוש ברוך הוא מלמעלה, שכתוב, טל אורות טליך, שעל ידי טל תחייה, יחיה הקדוש ברוך הוא את המתים, ויהיו הגופים כאור השמש. מכתיב, והנה השם, מטל תלך, יש פה פעמיים טל, מטל תלך, דורש אותו בדרך נוטריקון, מטל תלך, רוצה לומר, שמטל של מעלה, ימשיך טל למטה, שיחיה אותו. ואז בני ישראל יהיו נקראים קדושים עליונים, כמו שכתוב, היה נשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. כן, זאת אומרת, פה הזוהר מלמד פה גם כן, שיחזרו לירושלים, צריך להאחז בה, לא לוותר, יהיה פה קשיים, יהיה פה איסורים. הקדוש ברוך הוא כביכול ינער את הארץ כמו מפה. אבל מי שיאחז בארץ, חזק, יתאפס בארץ, הוא זה שיזכה לשרוד פה. כמובן, לאחז בארץ צריך ביחד עם לימוד תורה וקיום תורה ומצוות, אבל גם ברור הוא שבעצם ארץ ישראל זה ארץ אשר האוויר שלה מחכים. זה ארץ שמתאימה ללימוד. לא רק שמתאימה ללימוד, עיקר קיום תורה ומצוות זה בארץ ישראל, וישראל שבחוץ לארץ כתוב עליהם, עובדי עבודה זרה בטהרה. זאת אומרת, מינים אחרות, אין יותר גדול מלהיות בארץ ישראל. אתה נמצא בתוך מצווה תמידית, אתה שורה בתוך מצווה תמידית. כל התורה לא נכתבה אלא ליושבי ארץ ישראל. והיה נשאר בציון אותה ירושלים, קדוש יאמר לו. תבינו כמה צריך לאחז פה ולא לוותר. וזו נקראת תחיית המתים האחרונה, ומאז לא התאמו עוד תא המיטה שכתוב, כי נשבעתי נאום השם, כי יין אשר עשית, כי ברך אברכך. השבועה והברכה היא בעצם שלא התאמו יותר טעם של מיטה. כן? לכן יש פה עניין שמה שנקרא הליכה מחיל לחיל. ואחר התחייה הראשונה, כמו שאמרנו, תהיה תחיית מתים שנייה, וזה מה שנאמר גם כן אדם הראשון, ביום החלחה ממנו מות תמות. שני מיטות, ומתוך השני מיטות שני דחיות לגוף ולנשמה, שהרי לעתיד לבוא תתגלה מעלת הגוף ולנשמה, כמו שכותב הרמח"ל, שעכשיו בזמן של תיקון הגוף אז יוצא הגוף ניזון מלנשמה. לעתיד לבוא אחר גמר תיקון הנשמה, היא תיזון מן הגוף, וזה בחינת שבת, מעין עולם הבא. שעיקר עונג שבת זה באכילה ושתייה, והנשמה ניזונה מן הגוף. כך יהיה לעתיד לבוא באלף השביעי, שהוא יום שכולו שבת. כותב הרבי מלובביץ' באחד מספרי השיחות, כותב שהגוף מושרש בעצמות אור אינסוף. משום שהגוף מרגיש שהמציאות שלו היא מעצמו, ובכך דומה לעצמות, מציאות שזה עצמות השם, כלומר שהגוף אינו מרגיש את סיבת בריאתו וקיומו האמיתי, ולמעשה זה
ההסתרה היא בשביל העניין של הניסיון, בשביל הבחירה, בשביל התיקון. עתיד לבוא שיתגלה סיבת ההוויה, יתגלה אור הייחוד, בכל נברא ירגיש את סיבתו ותכליתו, לכן צריך שתי דחיות. אחד, לצרף את השיגים של הסתרת הסיבות, והשנייה, לצרף את השיגים של הסתרת התכלית. וואו, איזה לשון כבדה. ובכך תושלם מחשבת הבריאה בסוד נעוץ תחילתם בסופם. סוף מעשה במחשבה תחילה. כיום ההוא יהיה אדוני אחד, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד, והיה משכן אחד. לכן, בשבת יש שני נרות, כנגד זכור וכנגד שמור. וכן שני חלות, לחם משנה. לכן יש גם כשני משיחים, בן יוסף ובן דוד. והכל כנגד שתי התחיות של עתיד לבוא. כן? השם יזכנו לראות את הדברים האלה, על דבר קריבות שמו, ותתגלה מלכותו ותפארתו של השם יתברך על עמו ישראל בסוד הפסוק. עם זו יצרתי לי תהילתי, יספרו בזאת השם במהרה בימינו, אמן ואמן. לכן, אז הזמן הזה של התחייה נקרא גם עקדת יצחק. כמו עקדת יצחק שלא מת ממש, אלא חשב שהנה הנה אבא שלו הורג אותו, אלא זה היה עקדה לשעתה, ונחשב כאילו מת. נשבע הקדוש ברוך הוא שאחרי זה לא ינסה את אברהם שזה הנשמה, כי אז כבר הגוף שנקרא יצחק הוא טהור ונקי ככסף נקי. עכשיו צריך להבין, בתחילת בריאת העולם היה מצב שנקרא השבירה. אז קודם לעולם התיקון היה מה שנקרא עולם הטוב עבור. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוב עבור. אומרים המפרשים, הייתה מכאן שכבר הייתה. מנה בטוב עבור הייתה שבירה בשני בחינות. יש לנו שני בחינות שממלאים את החלל של הצמצום, שצמצם הקדוש ברוך הוא את עצמו כדי לתת מקום לעולמו. והחלל הזה, יש שם בחינות שנקראים יושר, ויש בחינות שנקראים עיגולים. ושתי הבחינות, גם ליושר וגם לעיגולים, היו מה שנקרא מלכים. מלכים זה בעצם מסוד אנא אמלוך, אני רוצה עם הכוח שלי רק לשלוט, ואי אפשר, בגלל שהעולם הזה הוא עולם של התקללות והשתלבות. לכן, היו שבעה מלכים שניסו למלוך ומתו. ורק המלך השמיני, שהוא מלך הדר, ושם אשתו מתבל בת מטרד בת מי זהב, הוא בעצם הצליח לעמוד, ובעצם ממנו נוצר עולם התיקון. אמא, עולם התיקון נוצר מהשברים הראויים שכל השבע העולמות שלפניכם. מזה אנחנו לומדים הרבה מאוד, לומדים את סוד התשובה, לומדים, כי אם הקדוש ברוך הוא מותר לו, לבנות עולם מהשברים של העולמות הקודמים, גם לנו, בני אדם, מוסר לעשות תשובה ולבנות את העולם החדש שלנו, עולם התשובה, מהשברים של העולמות הקודמים. בכל אופן, אומר האריזל, השבירה לא הייתה רק במלכים של היושר, אלא גם מה שנקרא במלכי העיגולים. באותו זמן נוצרים הנשמות, ונופלים בשבירה, ונופלים ונחזים בהם הקליפות. עכשיו, הנשמות של העיגולים נתקנו אחר כך על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו, ונכללו כולם באדם הראשון. אבל הנשמות של מלכי היושר לא נתקנו ולא נכללו באדם הראשון. זאת אומרת, מה שהאדם הראשון חטא, הוא הפיל את הנשמות של העיגולים, של מלכי העיגולים, אבל נשמות של מלכי היושר, הם לא התקלקלו, הם לא נתקנו ולא נכללו באדם הראשון. זאת אומרת, לא שם, לא תיקון, לא היה תיקון באותו קלקול שהיה בשבירה עצמה. וכל זה עכשיו תלוי היה במעשה האדם הראשון. אם היה מתקן, אז היו נכללים בו גם הנשמות האלה. אבל הוא לא תיקן.
אז מה קרה? אנשי המושב אחרי עיגולים, הם עכשיו באים ב-6,000 שנה מאז אדם הראשון, הם באים והולכים, באים והולכים. אבל הנשמות של מלכי היושר, הם עדיין, כל ה-6,000 שנה האלה, הם ממתינים. הם עדיין לא יצאים. הם רק עתידים להתקן לעתיד לבוא, וזה נקרא נשמות חדשות, נשמות מעולות, נשמות מדהימות, שעתידים להיות בישראל, ויעשה להם גופים קדושים. נשמות חדשים שעתידים להתחדש ולבוא בישראל, אחרי מה שנקרא שיחלו כל הנשמות שבגוף. וזה בעצם נשמות שבעולם הזה. ומה יקרה? כל נשמה של מלכי היושר תיקח נשמה תאומה לה ממלכי העיגולים ותנחה אותה ותדריך אותה, כן? זה כמו שנקרא, כמו נשמות תאומות כאלה, שיש הגבלה בין מלכי היושר למלכי העיגולים. נשמות חדשות שעתידים מתחדש ולבוא בישראל, והנשמות האלה יתייחדו עם בני זוגן הישנה, כמו שאמרנו, מהעיגולים, וזה נאמר, ועושה חסד לאלפים. שהנשמות הישנות, נשמות שקרה בהן נשמות האלף דור, שנאמר דבר ציווה לאלף דור. ואילו החדשות הן יותר מעולות מהדבר הזה, ואז יש לנו ביודגים המידות נוצר חסד לאלפים. מה זה אלפים? על האלף דור שמשמשים בעולם הזה, שהם אלף הדור של מלכי העיגולים, ואלף דור של מלכי היושר, שעדיין לא באו אבל התחדשו באלף השביעי, אז יתוקנו ויחזרו ויתחדשו. גם האלף דור שזה, של העולם הזה. למה? שהנשמות שלה, שהיו פה ב-6,000 שנה ואלמה, ייכנסו בתחייה השנייה לאלף השביעי, הן לא היו מורגלות לזכות של העולם אז. והם יצטרכו הדרכה. מאיפה תבוא הדרכה? כמו שאמרנו, מהתאומים שלהם, של מלכי היושר. ואז הם התייחדו זה בזה, נשמה ממלכי היושר עם נשמה ממלכי העיגולים, וישמשו אז 2,000 שנה, 2,000 דור ביחד. זה נאמר, עושה חסד לאלפים, כן, נוצר חסד לאלפים, אלפים, לא אלף אחד, אלא אלפים. אז מבאר רבי חיים ויטל בספר שערי קדושה, אומר, כל המציאות שאנחנו רואים נבנתה מ5 מחצבים. מחצב הספירות, מחצב הנשמות, מחצב המלאכים, מחצב הקליפות ומחצב העולמות. זאת אומרת, החמישה מחצבים האלו הם לפנים זה מזה, הם למעלה זה מזה, וכל עליון מתלבש בחברו בקצה התחתון שלו, ונמשכים זה מזה. דהיינו, ממחצב הספירות נמשך מחצב הנשמות, ובאמת אנחנו יודעים ש... הנשמות נמצאים בגוף, והגוף נמצא במלכות האצילות, זאת אומרת, קצה של האצילות. מחצב הנשמות עיקרו בעולם הבריאה. וממחצב הנשמות נמשך מחצב המלאכים, מחצב המלאכים נמשך מחצב הקליפות, ומחצב הקליפות נמשך מחצב העולמות. אז יוצא פה שכל הדברים האלה, מכל מחצב, מהקצה התחתון שלו, יש את המציאות של המחצב השני, שלמטה ממנו ושמלביש עליו. אבל יש פה קצת הבדלים. מחצב הספירות זה אלוהות גמור. אין שום בריאה יכולה להשיג מאומה. אבל היתר, שזה מחצב נשמות, מחצב מלאכים, מחצב קליפות, מחצב עולמות, אלו בעצם נבראים, ושם אפשר להשיג, במיוחד הנשמה, שהיא חצובה מתחת כיסא הכבוד. ואז כאשר הקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבם, היו עומדים כל הכלים כולם רק במדרגה של הצילות. כל החמישה מחצבים האלו שדיברנו עליהם, עומדים רק במדרגת השורש שלהם שבאצילות, וזה בעצם, השורש זה מחצב הספירות, משם הכל יוצא. אבל החמש מחצבים הנזכרים, מתי הם התגלו, מתי הם יצאו מן הכוח אל הפועל?
בשבירה. השבירה גרמה כל כך ירידה במציאות, שדברים התחילו להתגשם. כשירדו כל השברי העולמות האלו למטה, אז הם נופלים ומתרחקים כביכול מאור השם, אז יצאו בעצם התכונות שכל השבעה מחצבים תחתונים, שהם בעצם, יש בהם איזה אני, יש בהם איזשהו גאווה, יש בהם איזשהו ניתוק מהשם. זאת אומרת, עצם הניתוק, עצם האפיקורסות, זה בעצם מה שיצר קיום. בלי זה אין למעשה שום קיום, כי ברגע שכל הבחיות האלה יגיעו לעוד פעם השגת השם המלאה, יחזור הכל לשורש שלהם. אז מחצב העולמות, גם כן, שהוא המחצב האחרון, גם כן הוא צריך להתקן, אבל רק הפנימיות העיקרי שלו, אבל כל החומר הגשמי בסופו של דבר, באלף השביעי, יתבטא לגמרי, כמו שכתוב בפרקי דרבי אליעזר, שמיים וארץ עתידים להתחדש. אבל מחצב הקליפות הוא לא התחדש, אין מה לחדש את מחצב הקליפות, אלא הוא יתבטל מכל מקום, וזה מה שנקרא בילה המוות לנצח. אז בואו נסכם רק את הדברים, יש לנו חמש מחצבים. מחצב הספירות, זה אלוהות, הוא מתוקן. מחצב הנשמות, המלאכים, הקליפות והעולמות צריכים תיקון, אבל מחצב הנשמות ומחצב המלאכים, הם יתוקנו לעתיד לבוא, לדרגת הצילות בכל עצמותם. מחצב הקליפות יתבטל מכל וכל, לא צריך אותו, ומחצב העולמות יתוקן בפנימיות בלבד, וכל החומר הגשמי שלו, בסופו של דבר, יתבטל מכל וכל. לכן, מהסיכום של הדברים האלה מובן שהטומאה והרע, הם יתבטלו לגמרי ולא יישאר מהם שריד ופליט, וגם המחצב שלהם, גם השורש שלהם, שזה אור חשוך, זה דינים, זה קושי, זה איסורים, זה גבורות תקיפים, הכל יתבשם, כן? נמצא שגם השורש שלהם יתהפך מחושך לאור, וזה יבטל את מציאות של הרע בעולם. לכן מה שעכשיו זה חמישה מחצבים, אחד, מחצב הספירות שזה אלוהות ועוד ארבע, אז יתחיל להיות מתבטל. זאת אומרת, החמישה מחצבים יהפכו לארבע. הארבע לשלוש, השלוש לשתיים, השתיים לאחד, עד שיהיה השם אחד ושמו אחד בלבד. אז כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והיה בורא עולמות ומחריבם, וזה אומרים חז"ל שהיה תתקיעת דורות לפני בריאת העולם, אז להיות שהמחצב של השמות, שזה המחצב הראשון מכל הארבע מחצבים האלה, הוא הוציא את כל השורש שלו לפועל. וזה מה שכתוב, 974 דורות שקומתו להיברות קודם בריאת העולם ולא נבראו, ועמד הקדוש ברוך הוא ושתל אותם בכל דור ודור. זאת אומרת, במילים אחרות, היה צורך שהמחצב הראשון, אחרי הספירות, הוא הוציא את הכל, זה ככה היה צריך להיות סדר, אבל הוא הוציא את כל כוח השורש, הוא כל כך היה רצון בנשמות של המלאכים, סליחה, בנשמות של הצדיקים, להוכיח את עצמם, שבעצם יצא כל כוח השורש לפועל, אבל בעצם לא נברא עדיין, ושתה אותם הקדוש ברוך הוא בכל דור ודור. אז העניין הוא שבסופו של דבר, מה שכתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו, אלו מעשיהם של רשעים. זה מדובר על התתקעת דורות האלה, 974 דורות שגברה הרשעה שלהם מאוד, וכל הרשעה שלהם היה מדעת, בבחירה, ברצון, והיה להם את הכוח והאפשרות להתגבר לטיב מעשיהם. לא נבין שהיה פה בחינה של בחירה ורצון, אנחנו לא נבין מדוע הקדוש ברוך הוא מעניש. אז מה הבחירה פה? קשה מאוד להבין את הנקודת הבחירה. עוד לפני בריאת העולם, הלשם, מרחיב בספר שלו שערי לשם שבו והחלמה, הוא אומר, הטבע של הגבורות זה לא לנוח, אלא כל הזמן להיות באיזשהו פעילות. אז כיוון שהם היו כל הזמן בפעילות, ויצאו מן הכוח אל הפועל, הם כבר התגברו על עצמם מהדעת שלהם, מהרצון שלהם, להתרחק עוד ועוד, והרשיעו בכל האפשרי, בכל כוחם ומציאותם.
קשה להבין את זה, כיוון שכל המהלך של תתקי הדורות זה כערף עין, כמו אומר הזוהר, כאומן דבטש בפרזלה והפינס לכל דבר, אבל הפוטנציאל, היכולת, בתכנון, הקדוש ברוך הוא הבין שאם הם היו חיים, אז הם היו מראים. זאת אומרת, על סמך זה בעצם זה המצב של ההתרחקות שלהם מהקדושה. בסופו של דבר, אנחנו רואים שאותם תתקי הדורות נחרבו, והם צריכים בסופו של דבר, איך אומרים, הקדוש ברוך הוא נוטע אותם בכל דור ודור, לתת להם את האפשרות, את היכולת לחזור לשורש שלהם. אבל בגמרא מופיע דבר והיפוכו, שזה בעצם לא דבר והיפוכו, אני קורא לזה חוק הטרמפולינה. בגמרא מופיע שהמאן דאמר שאותם תתקי הדורות, הנשמות של תתקי הדורות, הם הזה פנים שבדור, ויש כאלה, ויש אחד שאומר שאלה הצדיקים שבדור. אז רואים, או צדיקים או רשעים, אז זה פנים, אבל זה בעצם אותו דבר. למה? יש הרבה פעמים שאדם נופל למטה ואז הוא מתעורר. בסופו של דבר הוא מגיע למסקנה, איך הייתי ככה? הרבה פעמים אנחנו רואים, ככל שאדם נופל יותר עמוק, ככה הוא מתעורר יותר גבוה. ומי לנו יותר גדול ממשיח צדקנו, ותראו איך המשיח מגיע לעולם דרך חתחתים. לוט והבנות שלו, יהודה ותמר, ישי ואשתו, מה שקרה שם. בקיצור, לא כל הדרך, אנחנו רואים שהנשמה הגדולה הזו של משיח בן דוד וצאצאיה, היא בהתקסיה נוראה ובאה בחוק הטרמפולינה, בצורה של מה שנפל הכי למטה, יכול לקפוץ הכי, הכי למעלה. מסכם פה הזוהר ואומר, אומר שבמחצבים של המציאות, כביכול, אז יש את כוח הבחירה להטיב, להרע, למי? רק לנשמות. הנשמות הם היחידים שיש להם את כוח הבחירה. כל היתר, בהמות, חיות, צומח, אין שם הבחירה. זה הכל מוכרח. כן? לכן הנשמות זה הדבר העיקרי בעולם, וזה מה שמושל על העולם. שבאמת הנשמות של הצדיקים כולם משועבדים אליהם, כי הם התגברו על הניסיון ובחרו בטוב, מה שכל היתר הם בעצם רק מוציאים מן הכוח אל הפועל את הפוטנציאל הגלום בתוכם. אז בסופו של דבר אנחנו מבינים שהכל חוזר לאדם, והכל חוזר לעניין של לעשות טוב. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את הבחירה, בוא תפעל, תעשה בעולם כמיטב יכולתך. תבחר טוב, אתה תפעיל את כל העולמות לטובה. אתה תעלה מן, זה יעלה מדרגה דרגה דרגה דרגה, ייצור זיווג בעליונים ויוריד שפע מחודש לעולם. תעשה רע, אותו דבר. אתה תעשה רע, אתה תוריד שפע של רע מחודש לעולם. הכל תלוי במעשים של האדם, ובעיקר הכל תלוי במעשים של האדם פה בארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. אז יש פה כל מיני אנשים שחושבים שאפשר לחיות פה בארץ ישראל כבכל הארצות. אבל הארץ היא נחנפת תחת יושביה, ראינו את זה הרבה פעמים שכתוב בנביאים, שבעצם כאשר אנשים בארץ ישראל עושים את הרע בעיני השם, הארץ נחנפת, היא מנסה להגן על בניה עד דרגה מסוימת. כאשר מה שנקרא, יש הקדשת השאה, יורדים אחרי זה דינים מאוד מאוד קשים לעולם. אתה רוצה לעשות רע, עדיף שתעשה את זה בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. כי ארץ ישראל, עיני השם אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. אנחנו
עם קטן, סבלנו בשואה, הגענו לפה, לארץ ישראל, מה שנקרא, עוד מוצל מאש. חלמנו על הארץ הזו, 2000 שנה, אבל חלק מהחלום מתגשם, וחלק מהחלום לצערנו מתרחק. ישנם אנשים שמוכנים לעשות הפגנות ולהוציא כספים ולעשות כל מיני מאמצים כדי שהארץ הזו תהיה מה שנקרא ארץ ככל העמים. לא תהיה. אין דבר כזה. יש פה חוק, חוק שחוקק וטבע הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל. העיניים שלו של הקדוש ברוך הוא פה בארץ ישראל כל הזמן. ההשגחה פה היא דקה מן הדקה, כמו על גשר צר מאוד, כמו שאדם הולך כחוט השערה, סביבותיו נסערה מאוד. וכאשר פוגמים פה, אז הדינים הם קשים מאוד. חווינו קצת דינים קשים מאוד בשמחת תורה, שמחת תורה האחרון. נשים קצת לתקן את הדברים האלה. אנחנו רואים שהעם הזה הוא עם פלא, כאשר הוא נטבע לקידוש שם שמיים, כאשר הוא נטבע לאחדות, אנחנו רואים כוחות מדהימים, מסתכלים בהשתאות על החיילים שלנו, על החבר'ה הצעירים, איזה מסירות נפש, איזה הקרבה למען עם ישראל. לצערנו, הקודקודים, המערכת למעלה, רקובה לגמרי, עם קונספציות שבאות בכלל לא מפה, מישהו שולט עליהם, נותן להם הוראות, אנחנו רואים איזה דברים עכשיו מתגלים, כאילו עכשיו לאור כל החקירות והדברים האלה כנראה יקבלו תאוצה, נעמוד פעורי פה מול מה שקרה שם באמת, איפה הם היו שהיו צריכים אותם, לא מדברים על החיילים הפשוטים שמסרו מסר, עד דרגה של תת אלוף, כולם צדיקים, כולם יקרים, כולם מוסרים את נפשם בשביל עם ישראל. מאז זה אבל האג'נדה, הקונספציה רקובה לגמרי. ואם לא נחליף אותה מה שיותר מהר, השם יודע מה יהיה פה. אנחנו מקווים שבעזרת השם, בעבודה הפרטית של כל אחד, בתפילות, באהבה, באחווה, נזכה בעזרת השם לאחדות בעם ישראל ולגאולה השלמה ברבי אמנו, אמן ואמן.